שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין הראשון לשמיני ביוני 2019. כאן אני מדבר על מה שקורה בשמיים ומשפיע על כולנו בני כל המזלות. מצלם כרגע מיוון, נסעתי קצת לעבוד פה, לפגוש כאן לקוחות, ואני חוזר בשבוע הבא. יש פה עבודת אמנות, מה זה מעניינת? עשיתי לכם תקריב שלה. בכלל מהמם פה, אבל מה קורה בשמיים השבוע? אז ככה, דווקא כיף של יום שבת, הראשון לחודש, באמת זמן מצוין לצאת החוצה, זמן מצוין להיות פעילים, זמן מצוין לדאוג לרווחתנו, למה שעושה לנו טוב, למה שמביא לנו ערך. השבת הזאת היא שבת מאוד מיוחדת מבחינה סלסטיאלית, יש בה צמידות בין הירח ובין ונוס, במזל שור. זה מזל שור הוא מזל שבו הירח נעלה בו וונוס שולטת בו. ולכן זה אירוע שיכול באמת לסמן זמן של סיפוק, זמן של אחווה וקרבה, וזמן שבו הערך וההרמוניה, ההוקרת התודה יכולים לזרום יותר טוב. חשוב להתרכז בזה בזמן הזה, להתרכז באהובים אלינו, להתרכז בה כיף ובהנאה שלנו, ולנצור את הזמן הזה איתנו, לנצור אותו איתנו להמשך הדרך. יום ראשון בבוקר, גם נהדר, הקצב טיפה מהיר, אבל יופי של זרימה. יום שני מתחיל להיות כבר יותר אינטנסיבי, והאינטנסיביות הזאת תגבר לקראת סוף השבוע. אבל יום שני הוא יום חשוב מאוד, וגם הימים שמובילים אליו וגם היומיים אחריו, בני שהוא יום שבו יש ירח חדש בשמיים, ירח ב-12 מעלות של תאומים. והירח הזה נמצא לא רחוק ממרקורי ודי במולות לכוכב יופיטר, צדק. יש פה כל כך הרבה אינפורמציה שיכולה להתגלות, כל כך הרבה תובנות שאנחנו יכולים להבין. יש הרגשה שדברים שהיו מוסתרים הרבה מאוד זמן, שהיה אפשר להתווכח עליהם הרבה מאוד זמן, הופכים להיות מובנים ומוכרים על ידי כולם. שהשקרים מתגלים, שלא ניתן יותר להחזיק סודות. ואם יש לנו כאלה, כדאי שנבלום פינו בזמן הזה. אבל זה יפה לראות איך בעולם, למרות שהאנושות כרגע מתקבצת למחנות, מחנות אידיאולוגיים. מחנה אחד שמבין שאנחנו נולדנו תינוקות ערומים על עולם עגול, ש כולנו צריכים ללמוד לחיות ולתת לחיות, ושאין לאף אחד בעלות על האמת. והקבוצה השנייה שבטוחה שהאמת שלה זאת האמת היחידה, ושכולם אמורים לחיות על פי האמת שלה. ואנחנו רואים מאבק בין שתי הקבוצות האלה בעולם בכל מקום. כל מדינה, בכל דת, אפילו בכל משפחה. אז זה תהליך ארוך טווח שאני מדבר עליו כבר שנים, שממשיך להתרחש, אבל יש אמיתות שיוצאות אל האור. גם בחיים הפרטיים שלנו נופלים לנו אסימונים. אנחנו מבינים יותר טוב מי אנחנו וכיצד לקלקל את צעדינו לעתיד לבוא. מה התפקיד שלנו בתוך הרשת הזאת, בתוך הסביבה שלנו, בתוך השכונה שלנו, בתוך המשפחה המורחבת שלנו, עם השכנים והשכנות שלנו, החברים שלנו לספסל הלימודים. מה התפקיד שלנו? איזה רעיונות? איזו תקשורת? אנחנו מקדמים פה בכל הסיפור. מה החוליה שלנו? מה האווירה הלאה? בתוך השרשרת הבלתי נגמרת הזאת של החיים. אל תטעו. אנחנו חיים בזמן החשוב ביותר שהיה אי פעם. לא היה מעולם, וספק אם יחזור, זמן כה קריטי לאנושות. וזאת אינה טעות שאתם שומעים את זה עכשיו ורואים את זה עכשיו. זו אינה טעות, וזו אינו מקרה שאתם נושמים עכשיו, שאתם כאן עכשיו,
ולכולנו ביחד יש עבודה לעשות. כי אם הטיפות לא ימתיקו, האוקיינוס יוותר מלוח. ועד שהטיפות לא יבינו את זה, אנחנו נשאר רק טיפות ולא אוקיינוס. אין דרך אחרת לשנות את העולם מלבד לשנות את עצמכם. כמה מוצרים מן החי אתם אוכלים, כמה זבל אתם מוציאים מהבית, כמה אתם צורכים, כמה חשמל אתם משתמשים, כמה מים, מהי תביעת הרגל האקולוגית שלכם, כיצד אתם מתייחסים לילדים שלכם, כיצד אתם מתייחסים לעובדים שלכם, כיצד אתם מתייחסים לעצמכם. אני אומר לך להפסיק עם האתם הזה, אני אתחיל להגיד אנחנו. מעולם הבחירות שלנו לא היו קריטיות יותר, לא היו חשובות יותר. בשנים האלו. ולכל אחת ואחד מאיתנו יש תפקיד. וכל אחת ואחד מאיתנו צריכים להבין שבלעדינו זה לא עומד לקרות. שאנחנו הגיבורים, שאנחנו איחלנו להם כל החיים, כל התרבות שלנו, עוד מלפני יוון העתיקה, עוד מלפני האודיסאה, מושתתת על מסע הגיבור שמדבר אל כולנו בכל תרבות וזמן, בגלל שיש את זה בתוכנו ותמיד היה. כולנו עוברים את המסע הזה וכולנו הגיבורים של הסרט הזה שאנחנו קוראים לו החיים. אתם הדמויות הראשיות, תמיד הייתם. איך הסיפור הזה הולך להמשיך מכאן? אני שואל אתכם, איך הסיפור הזה הולך להמשיך מכאן? בלי הגיבור או הגיבורה, זה לא הולך להמשיך. אנחנו צריכים אתכם. אתם צריכים אתכם. אנחנו צריכים את אנחנו, פחות עובד טוב, סבבה. אבל הבנתם את המשמעות. כמו שאני תמיד אומר, הימים שלפני הירח החדש, ושאחרי הירח החדש, הוויברציה האנרגטית שלכם מוטמעת אל המחזור הירחי החדש של 29 ימים וחצי. או סליחה, 28 וחצי. וכפי שאמרתי, בחלק השני של השבוע יהיה יותר קשה לשמור על רגיעה ושלווה, וחשוב שנכין את עצמנו על זה פסיכולוגית, ואז זה יכול להיות דווקא ימים נהדרים ואנרגטיים, ושאנחנו יכולים להיות בהם מספיק רציניים בשביל לעשות דברים שדחינו קודם לכן, אולי אפילו לעבור מכשולים, אבל זה אנרגיה שצריך להשתמש בה, וצריך גם להבין שיהיו גם אנשים מסביב שלא יקבלו אותה נכון, שאנחנו עלולים לחטוף קצת, היקום יכול להיות טיפה יותר גואש ורוגש בזמן הזה, וחשוב שאנחנו נצנן דברים, לא נשים עליהם עוד אש. יום שלישי, יש לנו את המעבר של מרקורי לסרטן, כולנו הופכים להיות טיפה יותר רגשניים עם המחשבות והמעשים שלנו. יום רביעי, הירח נצמד אל מאדים, לשים לב, במיוחד אחרי הצהריים, מאגרסיות, מאובר אנרגיה זכרית בפנים, טוב מאוד לצאת לריצה בזמן הזה או להיות בחדר כושר, או בחדר המיטות. ויום רביעי, לשים לב לא להישקוע בשלילי, לא לשפוט את עצמכם או אנשים אחרים באופן חמור מדי. יש מולות בין הירח לצמידות של פלוטו ושבתאי. וביום שישי נראה שהאנרגיה המתסכלת מעצבנת הזאת, או פשוט נגיד שהיא לא מספקת או רגועה, תתחלף כבר באחר הצהריים למשהו הרבה יותר רגוע, סליחה, לא רגוע, הרבה יותר זורם, אנרגטי, אבל זורם. ושבת היא בכלל שבת שצבועה בירוק בשמיים, עם הרבה מעברים טובים, נחמדים וכיפיים, גם לסיפוק וגם ליציאה למקומות כמו הטבע, או לעיסוקים, בעיסוקים כמו רוחניות או אמנות. אז זה פחות או יותר מה שרציתי להגיד לכם. יש קורסים שמתחילים בספטמבר, מי שרוצה או רוצה להירשם, זה הזמן לפנות אליי עם שאלה. תודה שאתם מקשיבים, תהיו חזקים, כי זה חשוב לא רק לכם, זה חשוב לכולנו.
בואו נביא לפה יותר אור. תחיו הרבה. שגשגו. להתראות.